בספירת הדעת, אבל שם טוב מסביר מאמר חזר וסיפור שחזר מפרשים שהיו הניטרי בתחי. היו שני יהודים שהיו מסתובבים ברחוב, היו עושים דוכן באמצע הרחוב. ומזמינים יהודים שיבואו וניחו תפילין או משהו, אבל תוך כדי היו מספרים להם בדיחות, היו מבטחים אותם. ככה הם מסתובבים, היו מבטחים את כל היהודים, את כולם. יצא בת קול שהניטרי בתחי, שני הבתחנים האלה, יש להם חלק לעולם הבא. סימן שעושים הפצות, כמו שנרי עושה הפצות ואתה עושה הפצות, שכולם עושים הפצות. עם כל ההפצה צריך בדיחה. לא עושים הפצות בלי בדיחות. עכשיו, מה הם עשו? איך מסביר את זה הבא שם טוב? המעלה המופלאה של הניטרי בתחי. הוא אומר שהיו פוגשים יהודי, וכל יהודי שהיו פוגשים היו מתחילים לדבר איתו, כמו שגם מנהג הבעל שם זאת בעצמה היה ככה. נשאל אותו מה נשמע, איך זה הולך בעבודה, וכו' וכו'. מדבר, שוחח. ותוך כדי השיחה שהיו מדברים עם היהודי על כל נושא שבעולם, היו מייחדים ייחודים. אנחנו יודעים שלייחד ייחוד זה הכוח של ספירת הדעת. הרי לכל ספירה יש פנימיות. לעשות ייחודים ברוחניות זה דעת. ייחודים בגשמיות זה ספירת היסוד. אבל כמו שהתחלנו בכתר, כתר זה דבקות אמרנו. מתחת לכתר יש דעת, כתר הוא בעמודה. דעת זה שהכתר מופיע בתוך עמודה. שם יש ייחודים. עכשיו, כל מה שני הצדיקים הנסתרים האלה, הבתחנים עשו, היו עושים ייחודים. אבל, אומר הבא שם, שאם פגשו, אם נתקדו ביהודי, שהיה שרוי בצער, איזה בעיה, איזה עצבות. אז אי אפשר היה לעשות איתו, כמה שידברו איתו, אי אפשר לעשות איתו שום ייחוד. הוא לא בנוי, את יהודי שמצטער, הוא לא בנוי לייחודים. הוא לא שם. אז איך מוצאים אותו מהצער? על ידי בדיחות. כאילו כל המטרה של הבדיחות של הבתחי, לשמח את היהודים, זה לעשות את היהודי ראוי לעבודת הייחודים. מיני הווה בתוך עצמו, כאילו הם היו עושים לו את הייחודים. עוזרים לו עם הייחודים. אבל אי אפשר שהם יעשו לו ייחודים אם הוא עצור, אם הוא בצער. לכן דבר ראשון צריך לפקח את דעתו, זה, את הבת חי זה לפקח את הדעת, הכל קשור לספירת הדעת.